שלום חברים, אני עכשיו הולך להראות לכם איך להכין את הגיליון של הזמנת ירקות להדפסה. אני משתמש בפיירפוקס. בפיירפוקס יש אופציה לתצוגה מקדימה לפני הדפסה, ואפשר לסדר את הדברים, זה יותר נוח לי. אז דבר ראשון, תראו, אנחנו פה בתוך הגיליון. כאן למטה יש את כל ההזמנות מכל השבועות הקודמים. הגיליון הראשון בשם פורם, זה הגיליון, שם יש את כל ההזמנות מהשבוע הנוכחי. אז לפני הכל אני לוחץ פה על החץ ליד המילה פורם, נפתח תפריט ואני בוחר דופליקט. דופליקט משכפל את הגיליון לעותק נוסף, וככה אני לא מחרבש דברים בגיליון המקורי. עכשיו תראו, יש עמודה ראשונה, היא רק עם תאריך ושעה, לא צריך אותה להדפסה. אני בוחר אותה, הולך לאדיט ועושה delete column. מחקתי. עכשיו אני בוחר את כל העמודות חוץ מהשם, אותם אני הולך לקבץ. אז אני בוחר מעמודה B, ובאמצעות אני מחזיק את הכפתור Shift וחץ ימינה, אני מתחיל לבחור את כל העמודות עד העמודה האחרונה, בימינו זה תירס. אז אני הולך עם הכפתור הימני, עושה קליק איפשהו בשורה העליונה עם השמות של העמודות, וכאן יש תפריט ויש אופציה שקוראים לה Resize Columns, לשנות את גודל העמודות, ומ-120 אני הולך לשנות את זה ל-25. אוקיי? עכשיו שהכל ככה קטן, יש לנו עניין פה עם השמות של העמודות, כמעט ולא רואים אותם, אז אני הולך לבחור את כל השורה על ידי הקלקה על המספר 1 פה משמאל, ואז כאן יש תפריט, כתוב 10 נקודות, אני הולך להקטין את זה ל6 נקודות. עכשיו יש לנו עניין שיש פה המון עמודות מיותרות, למשל מזיתים כבושים שזה ריק, ועד עוד פעם עם שיפט וחץ ימינה כולל השורת הודעה, כל אלה אין בכלל הזמנות. אז אני בחרתי את כולם, הולך לאדיט, delete columns. שוב, כאן יש עמודה של זאטר, אף אחד לא הזמין, delete column. זוטה ועלי עולש, אף אחד לא הזמין, edit, delete column. בורגול גס ובורגול דק, כאן פלפל חריף, כאן חצילונים, לוביה, מלוכיה, זהו. עכשיו, כפי שאתם רואים, אפשר לראות את הכל מאורגן. כל מה שחסר זה שורה של סך הקולים. אז כל מה שאני צריך לעשות זה פה לכתוב סך הכל, ללכת לעמודה B ולכתוב insert, להקליק על התפריט insert, function, sum. sum זה סך הכל. ופה אני כותב מ-B2, כן, העמודה של חסה B2 ועד נקודותיים, עד B11. מחכים כמה שניות, זה הופך ל8. ועכשיו אני הולך פה לריבוע הכחול ליד המספרה 8, ואני גורר אותו עד הסוף. עכשיו יש לנו את כל הסך הקולים. עכשיו שזה מוכן, אני הולך לפייל ו-download as HTML. עכשיו אני יכול לראות את כל הגיליון. אז אני הולך לפייל ו-print preview. בפרינט פריוויו אני בוחר שזה יהיה בלנדסקייפ, שמעת שהדף יהיה לרוחב, וחוץ מזה זה בשרינק טו פיט, שזה אומר להכניס את הכל לדף אחד. זהו, את זה אפשר להדפיס כמו שאני רוצה במדפסת, והכל מוכן. אחרי שהדפסנו אפשר פשוט לחזור לטופס הזמנת ירקות ולמחוק את הסיכום. זהו, זה הכל. אז בהצלחה ותורנות נעימה.